ליקוטי אמרים, ספר התניא, כי די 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 די. ליקוטי אמרים, ספר התניא, ליקוטי אמרים, ספרם של בן, הלוואי נהיה בינונים. אנחנו לומדים היום את קטע התניא, השייך ללמד בתשרי. לא, טעות, אנחנו לומדים את קטע התניא, שייך לאלף מר חשבן. אלף מר חשבן, ראש חודש חשבן. ואנחנו עדיין עסוקים באיגרת הקודש חף ה'. ואנחנו מתחילים בעמוד 280, והנה זה לעומת זה. למדנו שהנפש שלנו בנויה כמו העולמות, כמו הספירות, חבת, ממידות ומלכות, שזה הדיבור, והכל בא מלמעלה בקדושה. אבל הנה זה לעומת זה, זה לעומת זה עשה אלוקים, שיש עשרה קיטרי דמסעבותה, יש עשרה כתרים של התומה, גם להם יש מה להגיד. ומהן נמשכות נפשות העובדי גילולים, גם כן כלולות, גם זה בנוי באותו מתכונת, כלולות מעשר בחינות אלו ממש. ומודעת זאת בארץ, מה שכתוב בספר הגלגולים על הפסוק, אשר שלט האדם באדם לרע לו, שהוא סוד גלות השכינה בתוך הקליפות. הקדוש ברוך הוא צריך להחיות גם את הקליפות, כי הוא עשה עולם שיש בו טוב ורע, קדושה וטומאה, שיהיה לנו בחירה חופשית. אז הוא צריך לגלות לתוך הקליפות, להחיותם ולהשליטם בזמן הגלות. בזמן הגלות הם שולטים. אבל הוא לרע לו. זה לא טוב לו. כפי המוסבר בספר הגלגולים, שזה כדי לברר ניצוצי הקדושה מהקליפה. ולכן הגויים היו שולטים על ישראל להיות נפשות עובדי גילולים מהקליפות אשר השכינה מתלבשת בבחינת גלות בתוכה. כשאנחנו בגלות אנחנו מושפעים על ידי הכוח החיות שיש בקליפות, והנה אף שזה צריך ביור רחב איך ומה, מכל המקום האמת כן הוא. ולשאף על פי כן, אין הקליפות והעובדי גילולים יונקים ומקבלים חיות, אלא הם מקבלים חיות, אבל לא משכינה כפי שהיא מופיעה איתנו ומחיה אותנו, אלא מהערה נמשכת להם מבחינת החוריים בקדושה. כמאן דשתי בדר קדפה, כמו מי שהוא לא אוהב את האחר, הוא צריך לזון אותו, אז הוא זורק לו מאחורה. שדה בתרקטה, ואף גם זאת על ידי צמצומים ומסכים רבים ועצומים, עד שנתלבשה הערה זו בחומריות עולם הזה, ומשפעת לעובדי גילולים עושר וכבוד בכל תענוגים גשמיים. יש להם חיות, יש להם חיות שנראית טובה מאוד, נעימה בעולם הזה, וזה בא מהחיות האלוקית שמחיה את הקליפות. מה שאין כן ישראל יונקים מבחינת פנים, פנים העליונים, פנים העליונים, כמו שכתוב, יאיר השם פניו אליך, לא מאחוריים חס וחלילה, אלא הקדוש ברוך הוא מפנה את פניו אלינו, כל אחד ואחד לפי שורש נשמתו, הדרום המעלות, כל אחד מקבל חיות אלוקית, היהודים, לפי המעלה שלו. ברוך הוא אלוקינו, שברנו לכבודו, ברוך הוא.